בוקר טוב. נסיכה, אנחנו מאחרים! אוי לא! נסיכה, תקומי! אוי ואבוי, אנחנו מאחרים! מאחרים? תסתכלי! אנחנו נרגשים להזמין אתכם לבחורה החגיגית שלנו להצגה אל תקרא לי זחל. זה יקרה ב-24 למאי בשעה 6 בדיוק בבית ציוני אמריקה. אל תקרא לי זחל. מה? מי שקרא לי? הנה הילדים כאן וגם ההורים שלהם, שלום. ואיפה כרטיסים? כרטיסים, חשוב מאוד, זחל חמוד. כרטיסים אפשר למצוא ממש כאן במספר טלפון שמתחתי, אתה רואה את זה? כאן? ובקישור שנמצא בתגובה הראשונה. להתראות, ביי ביי.